האמת שנראית טבלה מעניינת על משיח יבוא. משיח יבוא, זה בישה הכי טובה עם השנה הזאת, תשפ"ג, באדום אתם רואים תשפ"ג. למעשה זה הדילגו הכי קטן בתורה של תשפ"ג, כלומר כל 13 אותיות. כך שזה משמעות מעניינת. יכול להיות, כיוון שמדברים על משיח, שיבוא צריך תשובה, ויש לנו פה כמובן את המילה תשובה שמביאה גם בכל זאת תשובה. בכל זאת לפני זה נראה מדרש מאוד מעניין, תחילת בראשית, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים והם אלוקים יאיר ויאיר. אומר המדרש, גם מדרש רבה וגם סמכון, בכל המדרש מביא פורסם ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה רוחו של משיח שיבואו בזכות התשובה שמשולה למים. ידוע שלפני רוח אלוקים מרחפת, הפסוקים תוהו ובוהו וחושך על פני מאום, תאום שזה כנגד ארבעת הגלויות, תוהו, בבל, בוהו, פרס, חושך, זה יוון שהחשיכה בני ישראל, מרחפת על פני המים. דרך אגב, בדיון פורסם, בזמן מלחמת ששת הימים, הרבה ראו במרחפת, זה הגימטריה של ערב ששת הימים, תרפשים כך, רמז שאם נעשה תשובה, מים, שעשו תשובה, באמת הרבה עשו תשובה, אבל כנראה זה לא היה מספיק. בכל זאת, זה מה שאומר המדרש, זהו חושב משהו, בסדר התשובה, שמשות שמה, שמה, שפחי כמיים ליבך. רמזים מפורסמים על חתול, על חנוכה בפסוק והם אלוקים יאיו, יאי, גימטריה 25, רמז לקפה כסלו, חנוכה, ויאי אור, אור, כלומר אור, המילה 25, כלומר הרבה רמזים מעניינים, קשר בין משיח וחנוכה, וידוע מפורסם, מדליקים שונת ימי חנוכה, זה מה שתבוד משיח, וההסבר שהרבה מרחיבים שלו בחנוכה, שאור הגנוז, אור גנוז זה אור שהאיר לאדם הראשון, אדם הראשון ראשי תיבות אדם דוד משיח, כמו שיש בזה גם באור הגנוז, גם עניין של גילוי של משיח. יכול להיות נראה פה טבלה מעניינת, ונראה מה המיוחד בה. באמת חיפשנו גישה הכי טובה של משיח יבוא, זה לא הכסה כזאת, עם השנה הזאת תשפ"ג, מה שזה גם שנה של יובל, כמובן. שנה של יובל זה מוצאי שביעית, גם יובל וגם מוצאי שביעית, יובל סדר חשמל מסביר איך זה בדיוק יוצא, בכל זאת זה עניין של מוצאי שביעית שמשיח בה, כפי שחזר אומרים בה, שביעית מלחמות, ומוצאי שביעית משיח בה, אבל כמובן צריך את התנאי שהרמב"ם אומר, אין ישראל נגיד על בישובה, כמי יש לנו פה את משיח יבוא תשפ"ג, כלומר זה הפגישה, הדיוג הקטן ביותר עם המילה תשובה, אבל יש פה הרבה מילים אחרות מאוד מעוניינות. אני יכול לחשבנו על תיבות האלה. חנוכה חיפשנו זה יצא פה? לא. אנחנו מדברים פה לשנה תשפ"ג, לא. אבל מעניין שמופיע פה חנוכה, לא. אבל פסח אולי... אולי פורים, גם פורים מופיע פה, כן? פורים דילוג לגזר מורים. יכול להיות, השנה הזאת ראויה, וכתוב בספרים שזמן, זמן בנים מיוחדים, כמו שיש רמזים בני משיח, מסוגלים יותר, כמו אולי לא צריך תשובה חזקה כדי לזכות למשיח חנוכה, כן? אבל צריך בכל זאת, בשנו, מה נושא שמת ליברמאמים בטה? לפידים שעושים הכל לקלקל ולהפריע. כל המעניין שמפיע פה, כפי שאמרנו, גם חנוכה, גם פורים וגם פסח, בנים ראויים למשיח. כל המעניין ביותר זה שמופיע בפורים עוד יותר מזה, כמו שמוצאים פה את מרדכי, אתם רואים פה את מרדכי, כן? ואפילו את אסתר אתם רואים פה, אסתר מופיע פה. דרך אגב, אסתר אומר גם בבינה, זה מבחינת משיח בן יוסף, כן? שעוזר לישראל, מבחינת משיח בן יוסף. המעניין בטבלה הזאת, שמוצאים ממש את גם בן דוד,
גם בן אישה וגם בן יוסף מופיעים, זה דבר שלא כל כך שגרתי. יש לכם פה בן יוסף, כן, מרמז למשיח בן יוסף, שהגאון מווילנה אומר שמתתיהו, החשמונאי, היה לו מבחינת משיח בן יוסף. ויש לנו פה את בן דוד, צריכים באדום, בן דוד, ויש פה עוד פעם בן דוד, זה מעניין, פעמיים בן דוד, כן. כיוון שיש את בן ישי, בן ישי. נו, הופעת שלושתם זה לא פשוט. בכל על פורים יש לנו את פורדחי, הגיבורים של פורים, פורדחי, את אסתר ואת קורש, כמובן שהמלך פרס והתכיר בישראל, והתיר להם להתנחל בארץ, לבנות את בית המקדש, וכמובן שדברים ש... מקווה שגם עכשיו יהיו, לא חזל אומרים שאם ישראל עושים תשובה, ממילא המלך קשה כאמן, וזה הגזרות קשות, וישראל חוזרים בתשובה. נו, זה מה ששמע, יש לנו את המנאי, גם המנאי מופיע פה, דרך אגב, שרות את המנאי, גם הוא מופיע פה, וגם איראן, כן, יש לנו את איראן פה בהגבלה, זה המלאק של היום, ויש לנו את המנאי, גם המנאי. יחד עם זה, מה שיש לנו פה זה מאוד מעניין, התקווה שככה יהיה, ראשית גויים המלאק, ואחריתו הזה עובד, מאוד מתאים לפורים. בכל זאת, מה נעשה? מה נעשה? נעשה תשובה, שזה היסוד והתנאי, כשהרמב"ם אומר, לתשובה. אז נזכה להצלה כמובנה, לצערנו, המלאקים של ימינו, איראן, המנאי, המן של היום, ולצערנו, כל הסוכנים שלהם, החמאס, הפתח, הג'יהאד, כל אלה שעושים הכל להשמיע את ישראל, להרוג ולאבד. כן, הטבעיה, התקווה היא שאליהו יבוא עם משיח ונזכה באמת לגאולה שלמה, כפי שבפורים. אבל זה כמו שבפורים עשינו תשובה ולא זלזלנו בדברים של מרדכי ואסתר, לא כן בהשואה בגרמניה. זלזלו בדברי הרבנים שאמרו פירוש תהיה תשובה. ספר שלהם כתבנו עם פרופסור רליק הקודם, השואה בדילוגים, ממש כל לבין, כל הדברים שהרבנים אמרו בפירוש, אתם הרפורמים שרוצים לפרום את התורה, עושים תורה חדשה, יבוא גבלס, יבוא הנאצים חוקי נירנברג, ויעשו תורה חדשה להרוג לאבד את היהודים. נו. מה קורה היום? גם יש רפורמים, יש גם שמאלנים, יש גם שונאי תורה, דיברו לנו אחרים, כן? מילא המצב לא פשוט. לצערנו כל יום עוד דם נשפח, עוד דם נשפח. טוב, ייתן השם שלא נצטרך לחכות באמת לגזרה של המנאי, של המן, שחס ושלום, היא רק שתביא את ישראל לתשובה. כדאי לחזור לפני זה. כל זאת טבלה מאוד מעניינת כמו שאמרנו, וכל זאת על רקע מדרש מעניין, רוח אלוקים מרחבת על פני המים, והמדרש אומר, זאת תשובה שמשולה למים, שלמה שהחריק המים ליבר, כלומר זה היסוד של התשובה, וידוי בלב. וכפי שאמר, הבאנו בספר שלנו, ספר שכתבנו מזמן לכל עת, עכשיו תאריכי גאולה, רמה זמני שמופיע שמרחף את הגימטיה, כפי שאתם רואים פה, 726, שזה גימטיה ערב תשעת הימים, ששת הימים, והרבה רואו גם בזה רמז, אבל דבר אחד יתקיים באמת, שהרבה בעלי תשובה, וישיבות של בעלי תשובה שזכינו ללמד בהם, קמו אחרי ש... ראו את הניסים הגדולים. נו, כאילו לא היה מספיק שיהיה ממש לנו משך, אבל רמז ברמזים שששת הימים התקופה הייתה תקופה ראה למשיח. טוב, ייתן השם שנעשה תשובה כמו שצריך, נחזק את האמונה
ואז נזכה לביאת משיח שיבוא ויביא הצלה, ישועה, כן, גם ישוע מופיע פה, לישראל ולעולם כולו.